נצא מנקודת מוצא שכבר קלפנו את הקליפות, הגיע הזמן להתחיל את החבר. עבר קציר קלה קיץ כמעט. סעיף יוד. אמר הכוזרי, רואה אני כי אכן אין לי לשאול כי הם את היהודים, שהם שארית בני ישראל, רואה אני כי הם ההוכחה לדבר, כי אכן יש לאלוה תורה בארץ. מלכתחילה, אז הוא ניגש אל הפילוסוף, אחר כך אל הנוצרי, אחר כך אל המוסלמי. אל היהודים הוא לא ניגש בכלל. מה יש לו לגשת ליהודי? אומר לי, די לי במה שנראה לאין כל מאותם נתונים בשפל, מעוטי מספר וסנועים על הכל. כולם שונאים את היהודים, כולם מדכאים אותם, כולם משפילים אותם, אז מה? אז אני יכול ללכת לחפש אצלם את אלוקים? זה... אומה שהכי רחוקה מאלוקים, ככה, כפי מה שהוא רואה. לכן הוא לא הולך, אז הוא הולך אל הנוצרי, הוא הולך למוסלמי. אבל אחרי שהוא נפגש עם הנוצרי והמוסלמי, הוא נוכח לדעת, ש... שגם הנוצרים וגם המוסלמים הם נשענים על התורה, הם נשענים על הנביאים, הם נשענים על עם ישראל. הנוצרים בכלל מקבלים את כל כל התורה כולה כאילו הם מאמינים בכל התורה, רק אחר כך בא אותו העין. והמוסלמים גם כן מקבלים, רק אחר כך בא מוחמד. אז כשאתה שואל אותם, מה הראיות שלהם? מה המקור שלהם? מאיפה הם לוקחים את זה? מוחמד נביא. מי אמר לכם שיש בכלל דבר כזה נביא? מי אמר לכם בכלל שיש דבר כזה שאלוקים מדבר עם בשר ודם? הם אומרים, מה זאת אומרת? מי אמר? תפתח את כל התנ"ך של היהודים ותראה. באמת ככה? אז באמת אני צריך לפתוח את התנ"ך, אני צריך לראות את היהודים. אני צריך לפגוש את היהודים ולראות מה, ולשמוע מה היהודים, מה הם אומרים. אין לי ברירה. רואה אני כי הם ההוכחה לדבר, כי אכן יש לאלוה תורה בארץ. זה החידוש, שאלוקים יש לו תורה בארץ. אז שלח יקרוא לאחד החכמים היהודים וישאלהו לאמונתו. אמר לו החבר, אני מאמין באלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אשר הוציא את בני ישראל באותות ובמופתים ממצרים, חלקלם במדבר והנחילם את ארץ כנען, אחרי אשר העבירם את הים ואת הירדן במופתים רבים, ואשר שלח עליהם את משה בתורתו, ואחריו אלפי נביאים שכולם קראו את תורתו, בידם שכרתו בכל שומרה ועונש שכל עובר עליה, אנחנו מאמינים בכל הכתוב בתורה הזאת, והדברים ארוכים. חבר מתחיל באברהם, יצחק ויעקב, אומר אלה אבותינו, זה השורשים שלנו, אני מאמין באלוקים שהתגלה והנהיג את אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, ושאחר כך התגלה לעיני כל עם ישראל כולו ביציאת מצרים,
באותות ומופתים, הוציאם ממצרים באותות ומופתים, חלקלם במדבר, הנחילם את ארץ כנען. הוא מגיע כבר לארץ ישראל גם, כיבוש הארץ. אחרי אשר העבירם את הים ואת הירדן במופתים רבים. ואשר שלח עליהם את משה בתורתו. אנחנו ראינו שהגרא, הגאון מווילנה, כשהוא מצווה לתלמידיו, ללמוד ספר הכוזרי, שילמדו ספר הכוזרי שהוא קדוש וטהור ועיקרי אמונת ישראל ותורה תלויים בו. עיקרי אמונת ישראל ותורה. אז הגרא אומר אמונת ישראל ותורה תלויים בו. לא סתם יכול להגיד עיקרי אמונה תלויים בו. עיקרי אמונה תלויים בו בספר הכוזרי. אומר עיקרי אמונת ישראל ותורה. האמונה שמתגלית בעם ישראל. האמונה שמתגלית בקשר שבין עם ישראל והקדוש ברוך הוא. ותורה. האמונה שמתגלית בתורה האלוקית. אז זה בדיוק מבנה הסעיף פה, שהוא בעצם תמצית של כל מאמר ראשון. אז זה, כך בנוי פה הסעיף, הוא מחולק לשניים, כאן באבן שמואל זה יוצא לו בדיוק שלוש שורות ושלוש שורות, שלוש שורות ישראל, שלוש שורות תורה. כמו שבתורתו, אחריו אלפי נביאים. למעשה, השורש של הדברים, הגמרא אומרת בברכות שצריך לברך ברכות התורה. גם שהולך ללמוד תורה צריך לברך ברכות התורה. ניגשים אל התורה עם ברכה. מה מברך? שואלת הגמרא בדף י"ד. מה מברך? שואלת הגמרא, דבר ראשון, מברך כמו שמברך על כל מצווה ומצווה. כמו שאתה מניח תפילין וערך אשר קדשנו מצוותיו וציוונו להניח תפילין. כך אתה צריך לברך אשר קדשנו מצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. ברכת התורה, ברכת המצוות. אחר כך יש שם תוספת. והערב נא השם אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל. ונהיה אנחנו וצאצאינו, צאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך וכולי. אז תוספת, או שזו ברכה בפני עצמה, או שזו תוספת לברכה הראשונה, לא סתם אנחנו מברכים אשר קדשנו מצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה, גם זה נקודה מיוחדת שהברכה היא לא ללמוד תורה, פשט הלשון, אלא לעסוק בדברי תורה, התעסקות בדברי תורה. מה שמסביר המהר"ל, המהר"ל אומר שאם אדם מברך אשר קדשנו מצוותיו וציוונו ללמוד תורה, האם למשל אדם ישב כל סדר בוקר
למד תוספות כמה שעות, הגיע לשיעור, רואה שהוא לא הבין כלום בתוספות, הוא הבין כל התוספות הפוך ממה שהרב שלו מסביר, לא את הקושיה, לא את התירוץ, הוא לא הבין כלום. אז הוא אומר לעצמו, נו, אז מה, תראה, 3 שעות ישבתי סתם, טחנתי מים, לא למדתי תורה, בלבלתי את המוח, עברתי שטויות, לא הבנתי כלום. אז המהר"ל אומר, אם הברכה הייתה, ישן צוטה וציוון, ללמוד, אז זה לא נקרא לימוד, לא למדת האמת. משל אחד שואל אותו, תגיד, למדת מתמטיקה? בטח, הייתי בישל"צ 4 שנים, הייתי קבוע לשיעורים. טוב, תפתור פה שאלה אם נעלם אחד. לא, תשמע, לא, כבר, אתה יודע, מאז שהלכתי למרכז, כבר זה לא בראש שלי, לא, לא יודע בדיוק מה שם. דחילק, מה, למדת, אתה לא יודע לפתור, נעלם אחד, אתה לא יודע לפתור, הייתי צריך לשאול אותך משהו מסובך יותר, מה אתה? אז הוא אומר, למדתי, אבל אני לא, תכלס, אני לא יודע. אז לא למדת, אז לא למדת, סתם, יכול להיות שהיית בשיעורים, יכול להיות, גם זה קשה להאמין, להציג, אבל... אבל זה לא נקרא שלמדת, לא למדת, אתה לא יודע כלום. אבל בתורה זה לא כך. המהר"ל, בתורה היא המצווה אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. אתה מתעסק בדברי תורה. אומר ככה ואומר ככה וחושב ככה, והחבר שלך אומר אתה מבלבל את המוח, ואתה אומר לו אתה מבלבל את המוח, אתה לא מבין, הוא כן מבין, אתה לא מבין, שניכם לא מבינים, כולם לא מבינים. זה לא נפקא מינה. אתם עוסקים בדברי תורה. כשאדם עוסק בדברי תורה הוא מתקדש, הוא מתאהר, הוא מתרומם. הוא עוסק בדברי אלוקים. עסק בדברי תורה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. בתוספת אנחנו מבקשים גם עבר לא פשוט. נכון, אנחנו יודעים שיש מצוות עשה, ללמוד תורה, לעסוק בדברי תורה, והעולם עומד על התורה, על לימוד התורה. אבל אנחנו מבקשים גם שדברי תורה יהיו ערבים עלינו, שנרגיש את המתיקות של התורה, שנרגיש את הנעימות של התורה, את נועם התורה, את מתיקות התורה, שדברים יהיו ערבים. למשל אדם אוכל, אני אסור להגיד ככה, אבל נגיד, הוא אומר, זה אוכל, איכס, אוכל, שעות כמה מיליון. אבל אין ברירה, הוא חייב לאכול משהו. לא יכול בלי לאכול, הוא חייב לאכול משהו. אז הוא אוכל את האוכל. אבל האם הוא בא לארוחת צהריים במרכז הרב, משה אשר אומר שיש מודעה בתחנה המרכזית, שמים מודעות, מי שרוצה ארוחת צהריים טובה, יש לו מרכז הרב. אז הוא אוכל ארוחת, אך, איזה אוכל טעים, תענוג, איזה תענוג, השתבח שמו. אז אפשר ללמוד תורה, אבל אנחנו מבקשים, ריבונו של עולם, זכה אותנו להרגיש את המתיקות של התורה, לא רק ללמוד תורה, אלא לשמוח בלימוד, להתענג בלימוד. היו כאלה שאמרו שזה לא לשמה. רב אברום היה מעריך בזה בשיעורים, רב אברום היה מביא רבי אברהם מנהר, בנדרים, ועוד, ראשונים, אחרונים, שזה גדר המצווה. אדרבה, בממחה דברים התורה נקנית בשמחה,
הלימוד בשמחה, הלימוד בהתענגות בלימוד, אהבת הלימוד, אהבת התורה, אהבת הסברות, זה חלק מהמצווה של התורה, של לימוד תורה, זה לא משהו אחר. זו הברכה השנייה. אחר כך יש שם ברכה שלישית. ברכת אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ועל זה אומרת הגמרא, אמר רב אמנונה, זוהי מעולה שבברכות. מה שאומר שבברכות התורה, היא המעולה שבברכות התורה. למה היא מעולה שבברכות? אומר רש"י, לפי שיש בה שבח התורה ושבח ישראל. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. שילוב של שני הדברים, עם ישראל והתורה. לכאורה, עכשיו אנחנו הולכים ללמוד תורה. עכשיו אנחנו לא מדברים על עם ישראל. עכשיו אנחנו צריכים לדבר על התורה, על חשיבות התורה. על עם ישראל יש ברכות אחרות. למשל, לפני קריאת שמע, ברוך אתה השם, הבוחר בעמו ישראל באהבה. אנחנו מברכים, הבוחר בעמו ישראל באהבה, או ברוך אתה השם בערבית, אוהב עמו ישראל, אוהב. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. אז זה ברכה מיוחדת על עם ישראל. אבל כשאני הולך ללמוד תורה, תברך ברכה על התורה. למה אתה קושר את שני הדברים? למה אתה מברך אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו? ועוד אומר על זה שזאת הברכה הכי משובחת, הכי חשובה מברכות התורה. אתה שובח אמר משום שבאמת איך אנחנו ניגשים לתורה? איך אנחנו בכלל ניגשים לתורה? מה זה תורה? מה זה ספר מתמטיקה? ספר פיזיקה? רפואה? תורה אלוקית! תורה אלוקית! שעוד קדמה לעולם, שהקדוש ברוך הוא משתעשע בה קודם שנברא העולם. תורה שמשה רבנו עולה לקבל אותה, והמלאכים צועקים, מה לילוד אישה בינינו? מה עושה פה ילוד אישה? והקדוש ברוך הוא אומר להם, לקבל תורה הוא בא. אז הם אומרים לו, מה? את התורה השמיימית. תורה שכל מילה בה היא אש של תורה, היא קודש קודשים. את התורה הזאת אתה מוריד לארץ? מוריד לתחתונים? לבעלי גוף, בעלי חומר, בעלי שאיפות חומריות, נטיות חומריות, לשם אתה מוריד את התורה? כן, הקדוש ברוך הוא אומר, תחזיר תשובה, תחזיר תשובה. אבל התורה, התורה היא באמת עליונה. התורה היא שמיימית, התורה היא אלוקית. ובאמת גוי שעוסק בתורה, הגוי, בוא גוי פה לישיבה, יגיד, תשמעו, פה שמעתי, לומדים פה דברים מעניינים, מישהו רוצה ללמד אותי קצת, לשבת ללמוד איתי, פסחים, יהיה פסחים, לדעו משהו אחר, נלמד משהו אחר, אז אסור בשום אופן. אסור ללמד אותו תורה. גוי שעוסק בתורה, כאילו בעל נערה מאורסה, חייב מיטה. ומי שמלמד אותו תורה, גם הוא כבד עבודה זרה. ועד כדי כך, שיש בתשובות רבי עקיבא אגר, רבי עקיבא אגר אומר, רואים את המצב שהיה אז, שלא היו גרים, איפה? היום יש לך
אלפים אלפים של גרים מחכים בתור להתגייר. אז בזמן רבי עקיבא איגר לא היו כמעט גרים. רבי עקיבא איגר, מגדולי גדולי הפוסקים של הדור, אומר, אני לא יודע, לא ברור לי איך מקבלים גרים. איך מקבלים גרים? איך אפשר, כתוב שמלמדים אותו תורה, לפני כן אומרים לו, תשמע, יש מצוות כאלה, יש מצוות כאלה. כמו שאומר רבי יהודה הלוי פה בסוף מאמר ראשון, מלמדים אותו, אז הם מלמדים אותו. אסור ללמד אותו, הוא גוי. אסור ללמד אותו תורה, רק אחרי שהוא יתגייר, אז אפשר ללמד אותו, איך אפשר ללמד אותו לפני כן תורה? אז יש על זה מרשה, רבי עקיבא איגר לא מקבל תורה. נשאר בבית צורך חיון, הוא לא יודע איך אפשר. הרב צבי יהודה, מורנו ורבנו, היה מדייק בלשון הרמב״ם, שהרמב״ם אומר, משה רבנו הנחיל את התורה לישראל ולכל הרוצה להתגייר מאומות העולם. הוא אומר שזה בנוי על הגמרא בשבת, שישראל שעמדו על הר סיני פסקה זו המתם, גויים שלא עמדו על הר סיני לא פסקה זו המתם, גרים מהי? שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, אף על גב דעינו לא אהבו, אז לא יאהבו. אז על פי זה הוא אומר, הרמב״ם אומר, שמשה רבנו הנחיל את התורה, קיבל את התורה בהר סיני לעם ישראל, וגם לכל אותם גויים שרוצים באמת להתגייר. אז הם שייכים למתן תורה, אבל סתם גוי לא יכול לעסוק בתורה. אז איך אנחנו ניגשים לתורה? רק מתוך אשר בחר בנו מכל העמים. רק מתוך שאנחנו מכירים מה זה אשר בחר בנו מכל העמים, שאנחנו לומדים ומבינים מה זה עם ישראל, מהי קדושת עם ישראל, מהי טהרת עם ישראל, מה הקשר והדבקות שבין עם ישראל והקדוש ברוך הוא, ואז אפשר להבין שניתנה תורה לעם ישראל. ולכן ברכת התורה, כך היא צריכה להתחיל, אשר בחר בנו מכל העמים, ומתוך כך ונתן לנו את תורתו, בגלל הבחירה האלוקית בעם ישראל. ומה המובן של בחירה? בחירה אלוקית מובנה יצירה אלוקית. עם זו יצרתי לי, תהילתי ספר. זה לא בחירה במובן האנושי, כמו ששמים בפניך סלסילה עם תפוזים, ואתה אומר, טוב, התפוז הזה, קח את התפוז הזה. אז ככה הקדוש ברוך הוא שמו לפניו 70 תפוזים, 70 עמים, והוא בחר אלה חבר'ה לעניין, אני בוחר בהם, לוקח את עם ישראל. לא, זה לא, הבחירה האלוקית מובנה יצירה אלוקית. הקדוש ברוך הוא יוצר, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו, יוצר לו עם. עם מיוחד לתהילת השם, תהילת השם בתפילות ותהילת השם בתורה ותהילת השם במצוות ועבודת השם בכלל. עם זו יצרתי לי תהילתי יספרו. יש בחירה אלוקית בעם ישראל, יש יצירה אלוקית, יש סגולה אלוקית, ואתם תהיו לי סגולה מכל העמים כי לי כל הארץ. כי עם קדוש אתה להשם אלוהיך, עם קדוש אתה, נוצרת עם קדוש, נבראת עם קדוש, בך בחר השם להיות לו סגולה מכל העמים, יצר אותך כך, עם של סגולה. אז מתוך אשר בחר בנו מכל העמים, ורק מתוך כך, אנחנו מגיעים ונתן לנו את תורתו, מגיעים למתן תורה.
אז ככה דברים בברכת התורה, ככה דברים שהגר"א מגדיר אמונת ישראל ותורה, וככה דברים מופיעים כאן. אמונת ישראל, הקשר האלוקי המיוחד של עם ישראל והקדוש ברוך הוא, ומתוך כך קשר התורה, מתוך כך שייכות התורה. בלי זה אין שייכות לתורה, אין קשר אמיתי לתורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יהודה, מורנו ורבנו, הרב צבי יהודה, איך הצדיק לברכה. היה מזכיר הרבה פעמים את הגמרא במסכת בבא מציע, במסכת נדרים, זאת פעמיים. כתוב, הגמרא מביאה פסוק בירמיהו, על מה עבדה הארץ? ניצתה כמדבר מעין יושב. כאילו הנביא שואל, על מה עבדה הארץ? ניצתה כמדבר מעין יושב. ויאמר השם, על עוזבם את תורתי אשר נתתי לפניהם, ולא שמעו בקולי ולא הלכו בה. מה השאלה? מה השאלה על מה עבדה הארץ? תפתח תנביאים. תפתח תנביאים ותראה. כי על כל גבעה, הצועה וכולי, עלו ורצוח וגנו ונעוף פרצו ודמים בדמים נגעו. מצב מוסרי ורוחני של עם ישראל היום בנורא, היום בנורא, לאורך תקופות ארוכות של בית ראשון. נו, ואחרי זה אתה שואל? הגמרא אומרת מסכת יומא, בית ראשון פני מחריו, על שלושה דברים, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בית שני מפני מחריו, פני שנאת חינם, שנאת חינם שהייתה בבית שני. אז מה אתה שואל? על מה עבדה הארץ? ואז הגמרא אומרת עוד על זה, על מה עבדה הארץ? הגמרא אומרת, דבר זה נשאל לחכמים ולא פרשו, לנביאים ולא פרשו, למלאכי השרת ולא פרשו, עד שפרשו הקדוש ברוך הוא בעצמו. כולם לא יודעים על מה היה חורבן. הדבר הכי פשוט בנביאים. ועל זה אתה אומר, כולם לא יודעים, לא יודעים, אין הסבר. והתשובה, ויאמר השם, על עוזבם את תורתי אשר נתתי לפניהם, ולא שמעו בקולי ולא הלכו בה. אז אמר רב יהודה המערב, מה פשט? שלא ברכו בתורה תחילה. אז מה? למדו תורה, עסקו בתורה,
אבל לא ברחו. באמת. זה הסיפור. עכשיו אתה כבר מבין על מה עבדה הארץ. כי למה? כי לא ברחו ברכת התורה. שונה מאוד, גמרא, כמו מדרש פליאה. אז המהר"ל מתעכב על הגמרא הזאת. מהר"ל בהקדמה לתפארת ישראל, ואומר, שהשאלה היא כך, הרי התורה היא הגוני מגנה אצולי מצלה, היא מגינה על אדם מיצר הרע, היא מגינה על אדם מייסורים. אז איך יכול להיות שעם ישראל הגיע לחורבן? הרי הייתה לו תורה שהגנה עליו, ששמרה עליו. אלא שלא ברכו בתורה תחילה. מסביר המהר"ל, לא ניגשו אל התורה מתוך ברכה. הפירוש, פירוש שכשאתה מברך, אז אתה אומר לעצמך, זאת תורה אלוקית. ברוך אתה השם, הוויה. אלוקנו, מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. אבל אם אתה עוסק בתורה ולא מברך, סימן שאתה לא עוסק בתורה מתוך שהיא אלוקית, שמיימית, שהיא תורה מן השמיים. אלא אתה עוסק בתורה כאיזה חוכמה מעניינת, דבר מעניין. במיוחד אם אתה מגיע לאיזה, מגיע לרם סולובייצ'יק כזה, שאומר לך, אתה יודע להגיד לך, סברות מבריקות והבחנות וחילוקים. אתה אומר, זה. זה פי אלף יותר מעניין ממתמטיקה, מדברים כאלה. או חס ושלום, שאני אומר שאלה שהם הרב סולובייצ'יק, חס ושלום. אני אומר, יש כאלה שמתלהבים מהניתוחים, מהעמקות. ולא עוסקים בתורה. זה הכוונה! זה הכוונה שלא ברכו בתורה. יש שם רב ניסים, מגילת סתרים של רב ניסים, זה שתי גמרות פי פי, אחת פי א', אחת פי ה', שתי פי פי, שאחרי תיקון הפי, תיקון הדיבור, שם שתי הגמרות האלה, אז יש בנדרים, יש רב ניסים, אבל רש"י אומר, הרב צבי יהודה עומד על דברי רש"י, הרצי יהודה אומר לדברי רש"י, רש"י אומר שלא ברכו בתורה תחילה ברכת אשר בחרבנו מכל העמים שהיא לפניה של דברי תורה. על עוזבה מתורתי אשר נתתי לפניהם. יש תורה שקודמת לדברי תורה. וזאת תורת ברכת אשר בחרבנו מכל העמים, אומר רש"י. כלומר, מסביר הרב צבי יהודה, עסקו בתורה, אפילו עסקו בה כדבר השם, אבל לא מתוך קשר מיוחד לעם ישראל, מתוך חיבור ושייכות מיוחד לעם ישראל. עסקים בתורה כחוכמה אלוקית חשובה מאוד שניתנה לנו. אבל לא מתוך אשר בחרבנו מכל העמים ונתן לנו, מתוך הבחירה האלוקית בעם ישראל, מתוך הקדושה האלוקית של עם ישראל.
ומתוך זה אנחנו מקבלים תורה. תורה ניתנת לעם הסגולה, לעם השם, לעם האלוקי שהקדוש ברוך הוא יש לו קשר מיוחד איתו, ולא סתם לבני אדם. אז זו הכוונה וזו הדגשה של רש"י, שלא ברכו בתורה תחילה. אז גם כאן, כמו ברכת התורה, כך גם הסעיף פה. אני מאמין באלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אשר הוציא את בני ישראל באותות ומופתים. הוא יפרט את זה בהמשך. את כל זה הוא יפרט בהמשך, ממצרים, וחלקלם במדבר, והנחילם את ארץ כנען, אחרי אשר העבירם את הים ואת הירדן במופתים רבים, ואשר שלח עליהם את משה בתורתו. אל העם הזה, אל העם הזה שהקדוש ברוך הוא הוציא ממצרים באותות ובמופתים, הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, באותות ומופתים, מסות, מלחמה, ביד חזקה ובזרוע נטויה, כאשר עשה לכם. יש עוד דבר כזה? עליכם, אל העם הזה, ואשר שלח עליהם את משה בתורתו. ואחריו אלפי נביאים, שכולם קראו אל תורתו, באדם שכר טוב וכל שומרה ועונש יכול עובר עליה. אנחנו מאמינים בכל הכתוב בתורה הזאת והדברים ארוכים. זה הפתיחה של החבר. כשבעצם יש פה בפתיחה הזו בחירת עם ישראל, מתן תורה, ארץ ישראל, ארץ ישראל, מחילם את ארץ כנען, ארץ ישראל, אחרי שרבירם פתאים ותארדם בפתים רבים, השגחה פרטית, שכולם קראו את תורתו בידם שכר טוב לכל שומרה ועונש יכול עובר עליה, ונבואה, כל יסודות האמונה כלולים פה בתמציתיות בסעיף הזה, סעיף י' א'. סעיף י' ב', אמר הכוזרי, לא חינם החלטתי בראשונה לא לשאול את היהודים. אני ידעתי מה שעשיתי, לא רציתי לדבר עם היהודים. מדעתי כי שלשלת הקבלה אצלם נתקע מכבר, ודעתם נתמעתה, כי דלותם לא הניחה להם מידה טובה. וכי לא היה לך לאמור, אתה יהודי, כי מאמין אתה בבורא העולם, ומסדרו ומנהיגו, הוא אשר ברכה, והוא המטריפך לחם חוקיך וכדומה, מן התארים האלוקיים בהם יאמין כל בעל דת, ובגללם שואף הוא אל האמת ואל הצדק, ברצותו להידמות לבורא וחוכמתו וצדקו. אומר מלך הכוזרי, אני ידעתי שאני מה לדבר עם היהודים. הם כבר, הם דפוקים, הם כל כך הושפלו, כל כך הושפלו על ידי אומות העולם. אז הם כבר איבדו את כל שלשלת הקבלה אצלם, את כל המסורת של התורה, והדעה שלהם נתמעתה, כי דלתם לא הניחה להם דעת טובה. וכי לא היה לך לאמור, אתה יהודי, ומזלזל בו, היהודי, היהודי המסכן, ג'יד. כולו רבי יהודה הלוי מכניס פה בסגנון את היחס של הבוז שהגוי בז לעם ישראל, לועג לעם ישראל. כי לא היה לך לאמור אתה יהודי,
כי מאמין אתה בבורא העולם ומסדרו ומנהיגו, הוא אשר ברכה וכו'. מה אתה בא לי מתחיל עם סיפורים? היה פעם אנשים חשובים, אברהם, יצחק ויעקב. אלה, זה הסבא שלי. הסבא שלי, קראו לו אברהם, זה, ויצחק. ואחר כך, העם שלי היה במצרים. תגיד לי, מה אתה, את מי זה מעניין בכלל? את מי זה מעניין כל הסיפורים האלה? אני שואל אותך, במי אתה מאמין? זו המילה הכי גדולה שיש בעולם. המילה הכי גדולה, השורשית. מה אתה עונה לי? ספר לי סיפורים מהסבא וסבתא שלך. ספר לי סיפורים מהעם שלך. תדבר על העולם! מה אתה הופך את אלוקים לאיזה משהו קטנצ'יק? דואג לעם הזה, ליהודים? מאכיל אותם, משקה אותם, את היהודים, דואג להם לאוכל, במדבר. אני שואל אותך על אמונה, תדבר על מי שברא את העולם, שזה מה שכל אדם מאמין. תיקח את הנוצרי. מה הוא אומר, הנוצרי? אני מאמין כי כל הנמצאים נבראים, כי קדמון רק הבורא, אשר ברא את העולם כולו בשישה ימים, וכולם מתייחסים וכו' וכו'. אחר כך המוסלמי, אנחנו מאמינים באחדות האלוה וקדמותו, בבריאת העולם, ובהתייחסות כל האנשים אל אדם הראשון. אלה אנשים כלליים, מסתכלים במבט כולל על כל העולם כולו. אתה מה המבט שלך? כזה קטנצ'יק מצומצם על העם היהודי. מה אתם בכלל? וכי לא היה לך לאמור אתה יהודי, כי מאמין אתה בבורא עולם, סדרו ומנהיגו, הוא אשר ברכה והוא המטריפך לחם חוקיך, וכדומה מן התארים האלוהים בהם יאמין כל בעל דת, ובגללם שואפו אל האמת ואל הצדק, ברצותו להידמות לבורא בחוכמתו ובצדקו. זאת אומרת, דבר על בריאת העולם ודבר עליך, שהקדוש ברוך הוא ברא אותך והוא דואג לך, הוא משגיח, נותן לך אוכל, נותן לך פרנסה, ולכן אתה שואף להיות כמו הבורא ולהימשך אל הצדק, אל האמת ואל הצדק וכו'. בעצם יש פה שני מבטי הסתכלות. יש מבט אחד כלל ישראלי, מבט אמונה שמסתכל על עם ישראל, על כלל ישראל, ויש מבט אמונה פרטי, אישי, מסתכל עליך בתוך כל העולם כולו, אני, כן, דואג לי. זה שני מבטים, זה שתי צורות הסתכלות. הרב זצ"ל אומר באורות, אורות ישראל, פרק ב', אולי סעיף ג', הרב אומר, יש הבדל גדול מאוד בין ההתקשרות של יהודי אל הקדוש ברוך הוא לבין ההתקשרות של גוי אל הקדוש ברוך הוא. יש הבדל עצום. גוי שמתקשר לקדוש ברוך הוא מתקשר אליו ישירות, הוא ואלוקים, אני ואלוקים. יהודי לא, יהודי מתקשר דרך עם ישראל, דרך כלל ישראל. הנה למשל
בהלכה. הלכות קורבנות, הלכות מעשי הקורבנות. גוי רוצה להקריב קורבן להשם, כשר אל השם. מה הוא עושה? הולך, בונה מזבח, לוקח כבש, שוחט אותו, לא יודע איך, יכול לשאול תלמיד חכם יהודי שיגיד לו איך לעשות, ומותר לו ללמד אותו, מותר לו להסביר לו איך מקריבים קורבן. הוא בניו יורק, באמצע ניו יורק, גבעת הקפיטול, גבעת הקפיטול, מה יותר, 770 זה יותר חשוב, בסדר, אבל זה של יהודים. אז באמצע הוא בונה לו שם מזבח ושוחט את הכבש, שופך את הדם, מדליק אש, עושה מדורה, קומזיץ, כל החברים שלו עומדים מסביב, מוחאים כפיים, והוא מקריב קורבן לאלוקים. באמת ובתמים. לא נקפח אחרים, גם בפריז, גם בלונדון, גם בהונג קונג, באיפה שבא לו. עכשיו רואה את זה יהודי, אומר, בואו נסחתם, יפה, גם אני רוצה להקריב קורבן להשם. תשמע, מה, נכון, היו קין והבל, קין רצה להקריב, הבל רצו להקריב קורבן, גם אני רוצה להקריב קורבן להשם. אז הוא אומר לרב שם, כבוד הרב, אני יכול על אותו מזבח של הגוי או לבנות מזבח לעצמי, בתור יהודי? אמר, לא, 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 לא. תיסע לארץ ישראל ותבקש להיפגש עם ביבי. אתה צריך להיפגש עם ביבי ולבקש מביבי שהקבינט יחליט לבנות מזבח. מה? לא, עזוב אותי קבינט, עזוב אותי מכל הדברים הגדולים האלה. עכשיו תן לי, אני בן אדם פשוט, קטנצ'יק. אני רוצה להקריב קורבן לאלוקים. לא, לא, לא עכשיו, לא, אין דבר כזה. אתה לא יכול. מה לא יכול? מה לא יכול? הנה, מוסטפה הקריב עכשיו. אחמד הקריב, ג'ורג' חבש הקריב, אני יודע מי כזה. איך קוראים להם שם? איך קוראים לנשיא של אמריקה? שכחתי. ג'וב. מה? ג'וב. לא, מה, מה, השם של המפורסם שלך? ביידן, ביידן, לא. ביידן. העיקר רק שלא ייפול. אז מחזיקים אותו, הוא יכול להקריב קורבן. הוא מבסוט עד השמיים. מקריב קורבן. אתה לא. מה אני לא? מה אני לא? מה אנחנו קרש? מה אנחנו אפס? מה אנחנו כלום? לא, אתה לא יכול. אתה צריך שיבנו מזבח של כלל ישראל. אמרתי לך, תעזוב אותי מכלל ישראל. אני לא כלל ישראל. עכשיו תעזוב אותי. תרד ממני מכל הסיפור הזה כלל ישראל. עכשיו אני ינקלה הפרטי. אני עכשיו... לא, אין ינקלה פרטי. אין דבר כזה ינקלה פרטי. אתה חלק מעם ישראל, מכלל ישראל. אתה יכול להקריב קורבן רק אם יש מזבח של כלל ישראל בהר המוריה, ושיקריבו עליו קורבן תמיד של כל כלל ישראל, ואחר כך אתה יכול להביא קורבן שלך. חטא, תודה, שלמים, מה שאתה רוצה. אין בעיה, תוכל להביא. אבל זה תנאים קודמים. למה? כך. אתה קשור לקדוש ברוך הוא דרך כלל ישראל, לא דרך עצמך. אז מה, זה יוצא שאנחנו דפוקים? הגוי הוא קשור ישר. אני איפה עד שזה... הקשר שבין יהודי לבין הקדוש ברוך הוא לעומת גוי משהו אחר לגמרי. הגוי הזה מקריב שם קורבן על המזבח, הוא חושב מי יודע מה הוא עושה. אתה
אם איזה סיגריה קטנה עושה יותר מה שהוא עושה. לא, אל תעשנו, אבל... אתה בתפילה שלך, אתה פועל פי מיליארד קשר ממה שהגוי בקורבן שלו. הקשר שבין יהודי לבין הקדוש ברוך הוא מתוך הקשר אל כלל ישראל. כי כלל ישראל זה מדרגה אחרת לגמרי של קשר. זה חיבור אחר לגמרי. גם גוי יכול להתפלל. גם גוי יכול לפנות אל השם. אבל הפנייה שלו אל השם היא שונה לחלוטין מהכוח של תפילה של יהודי, של פנייה שלנו אל השם. אז יש פה שני סעיפים, אפשר אולי להגיד אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אלו. כלפי עם ישראל זאת האמונה. אמונת ישראל ותורה. זאת האמונה שלנו. כלפי הגויים, הם מאמינים בבורא עולם ובקשר שלך איתו. אבל אני מכיר גם הרבה יהודים שככה הם, זה הראש שלהם, לא מעניין אותם כלל ישראל, מדינת ישראל, ארץ ישראל, לא מעניין אותם כלום, מעניין אותם מאיפה הקדוש ברוך הוא. טוב, אז הם במדרגה של גויים, עובדים את השם במדרגה של גויים, לא במדרגה של עם ישראל. אנחנו, כל עבודת השם שלנו היא דרך החיבור, מתוך החיבור לכלל ישראל. אשרינו מה טוב חלקי.